היום אני הולך לשחק במשחק המיינקראפט. כולם מדברים על המשחק הזה. זה המשחק בין הפופולריים בעולם, משיגים כל כך הרבה כסף בחודש. אם אתם רוצים לראות אותי משחק במשחק הזה, שימו לייק, תירשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון, כנסו לערוץ הוואטסאפ, תישאו בפרופיל, וכנסו לערוץ הדיסקורד, כנסו שרת הדיסקורד, ולערוץ הטיקטוק גם. חברים יקרים, אנחנו הולכים לבנות המון, להשיג חברות, להשיג דברים, להשיג בלוקים, ונראה לאן אנחנו משתפרים. יאללה, מבצע ארמון, מתחילים. אז זה משחק פורטנייט, ואנחנו הולכים לעשות ארמון, ואנחנו עושים בזה גם בפרקים. אני לא יודע כל כך להשתמש במשחק הזה, כי זה פעם ראשונה שאני משחק במשחק. איזה מסנג'ר זה. טוב, אני לא יודע איך להשתמש, אז בואו נתחיל. לפי דעתי, חזיר, לא טוב. תסתכל לי שם, חזיר, תסתכל שם. ג'ימי לנו. חזיר, בוא אליי, חזיר, תסתכל עליי. בוא. אני אקרא לו יוסי. יוסי? תסתכל עליי. אוקיי, לא משנה, יוסי הולך. ביי יוסי, דבר איתי. טוב. אוקיי, נראה לי פה אני ממקם את הארמון. בואו נתחיל. מה? מה עשיתי? איך עשיתי את זה? מה? אז אולי קליק ימיני, אוקיי. קליק ימיני, שם, קליק שמאלי מוחק. נגיד הארמון בערך יהיה גובה, אורך, כאילו, אורך הוא יהיה... אורך כזה אולי. אוקיי, סבבה, וזה יהיה האורך של הארמון נגיד. בוא נמשיך. זה יהיה בערך ככה האורך של הארמון. נמשיך. אני טוב לפעם ראשונה מילה. מה אתם אומרים? אוקיי, let's go. שימו את החלק הראשון. נראה לי צריך להוריד פה את החלק די מעצבן הזה. תקשיבו. let's go. נוריד את כל אלה. טוב, נראה לי זה קצת מספיק מה שעשיתי פה. נוריד את אלה. וואו, רק שנייה שאני חושב על זה, מה זה? למה אני זה? איפה הבלוק הזה שלי? מה? רגע, חייב להיות פה אינבנטורי, נכון? זה מיינקראפט, אחי. אולי Q... לא, Q זה לזרוק, תביא לי את זה. מה זה? מה עשיתי? לחצתי על לי כדי לנסות לקחת... אוקיי, זה אינבנטורי. תביא לי... איך אני שם? אולי ככה? לא, ככה זה זורק לי. אולי... הנה, אוקיי, סבבה. היא יוצא נראה לי עכשיו אנחנו מתחילים קצת להבין יותר את המשחק. וואלה, אני יכול לעוף. אומייגאד. כמעט מתתי. אוקיי, אני לא יודע כל כך, תקשיבו. נראה לי שהצמחים האלה, הדשא האלה, נראה לי יצמחו, לא? תכתבו לי בתגובות אם הם יצמחו, כי אני צריך באמת לדעת שאני לא סתם לחצוב אותם כל שנייה. אוקיי, יש לנו מיקום, זה אחד, מיקום. יוסי! אנחנו נתחיל, נראה לי, בלרוקן הכל. אוקיי. אוקיי, אנחנו קצת נעשה את זה פה למטה, ואנחנו נזמין לפה. אומייגאד, מה זה? מצאתם משהו שם בשיחים, לא יודע מה זה היה? רוורס בבקשה. פלשבק.
לא יודע מה זה היה, אבל בסדר. טוב. תודה רבה. נראה לי נעשה קצת, נוריד את כל אלה בלמעלה שנעשה את דף חלק. פה. אתם צוחקים עליי? יוסי, חזרת. מה אתה עושה? יוסי, אתה מפגר, יוסי. אתה יודע מה, יוסי, אני לא רוצה להיות עם הטיפים שלך, אז אתה, נראה לי, עדיף שאתה תישאר פה. יוסי, בוא לפה. יוסי, חצוף, בוא לפה. בוא לפה. סליחה, חיים שלי, סליחה, כפרה עליך, סליחה, יוסי. יוסי, איך אני אוהב אותך, יוסי, בוא לפה, יוסי. כפרה עליך, אני לא מכוונה רעה, יוסי. יוסי, סליחה, יוסי, כפרה עליך, איך אני אוהב אותך, אתה יודע את זה. חיים שלי, אתה יודע את זה. בוא לפה, אבל... עונה. טוב, ביי, יוסי, דבר איתי. שתי יוסי. שתי יוסי. לא יודע, אני יודע. אולי ננסה לשים את שתיהם בכלוב? מה אומרים? לעשות את זה? לשים את שתיהם בתוך כלוב? בואו ננסה לשים בתוך כלוב. עמוק כזה ככה. עמוק כזה ככה בערך. אוקיי, ככה. אוקיי, זה יהיה הכלוב שלהם אני חושב. אוקיי, סבבה, זה הכלוב שלהם, ואז מתי שנכנסים אנחנו עושים אותו מהר. אוקיי, נצגע. אז אני עושה את זה, נראה לי שווה בשווה. אוקיי. אוקיי, סבבה. יש כלוב ליוסים אוקיי, let's go, יש לנו פה כלוב, וואו, זה רק כמו פגז, עשיתי את זה, פגז. טוב. נעזוב את יוסי. יוסי, תקשיב שנייה, יוסי. לפני שאני אתקיע אותך, בוא אליי, בוא, חזיר מפוגר, בוא, חזיר מטומטם, בוא. לא, למה לשם, לך, כן, לא, יוסי לכן, לך לשם, כן, לא, שם, כן, מפגר, כן. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. התקדל והתקדש עם הרבה. יוסי, אנחנו אוהבים אותך, יוסי, אוהבים אותך, כפרה עליך, חיים שלי, אחי, אוהבים אותך. לא מכוונה רעה, לא רצית להיכנס, לא הקשבת, לא היית ילד טוב, אוהבים אותך. מתוק. אוקיי, שמעו, אני די עושה את זה חלק. טוב, הנה מה. עכשיו אנחנו נראה לי קצת, נשים פשוט את המצווה באותו צבע, שיהיה יותר יפה, אני חושב. אוקיי, רק יותר יפה. וואו, מיינקראפט זה כיף, אחי, פעם ראשונה שאני משחק. וואו, אני חייב להגיד, מיינקראפט? שפו. וואלה, שפו. הבנתי למה המשחק הזה עולה כסף. וואלה, הבנתי. אבל אני משתמש בגרסה החינמית שלו. מי שרוצה מדריך שיבוא בפרטי. חברים, תקשיבו הכל, אוקיי? קודם כל, לפני שאנחנו ממשיכים, ואני באמת רוצה להגיד לכם כמה דברים, יש קישור וואטסאפ בערוץ פרופיל שלי ביוטיוב.
בפרופיל שלי ביוטיוב יש קישור לערוץ הוואטסאפ. כנסו לערוץ הוואטסאפ, אנחנו עוד 2 ב-80 עוקבים, ואני אשמח חברים. הנה בגז' יוסי בוא לפה. יוסי 2. TW יוסי. יוסי בוא לפה. יוסי, עבור. כדברה. אחי, מה יש לך חברים היום? היי, יואו! סע. אחי, אני חופר אותו מתחת לאדמה, לא צוחק. שמע, אחי, אני היה מפגר, אני גם אחסר אותך, יוסי. אל תגידו לי בתגובות שאתה אלים, אתה זה. אני זה סתם, אחי, אני... שנייה. בוא לפה. כן. אתה לא רצית לזוז, קור. ביי, דבר איתנו. דבר. ביי. הוא לא רצה, מה שלו, אחי, מה אני עושה עם זה? מתחיל להיות חשוך. איפה? אוקיי. בוא'נה כמה יוסים. זה ככה. טוב. נראה לי אנחנו קצת נמשיך. נגלח אותו ממש את כל המזור הזה, ואז נכניס לו גם צבעים. וגם נגיד מה שיש בעוד ברצפה, זה. בפרק הבא נראה אנחנו נעשה לו עוד, נראה לי נעשה קומות. וואלה, אחלה קומות. אני ראיתי סרטונים של מי שמכיר את עידן דושי, אני מדבר על יותר תוכן, פשוט, אחי, אני אוהב אותו, וואלה מצחיק, אבל לפעמים עושה קטעים לא מכבדים בלייבים שלו, אבל וואלה דאביל עליו, אחי, גבר על. אבל אני רק אומר, שנכון עידן דושי, נכון יש לו לפעמים, הוא הרס למישהו שרת דיסקורד, אוקיי? שרת דיסקורד, פשוט לקח דינמיט, ושרף לו את כל השרת, אחי. ווואלה זה לא היה מכבד, אחי, זה לא היה מכבד, אחי, אני ראיתי לסרטון הזה, זה לא היה מכבד. אז קיצור, אני ראיתי מישהו עושה שרת דיסקורד באותו יום, ואני גם רוצה לעשות שרת דיסקורד, שהרבה אנשים ישחקו בו, ואני לא יודע אם זה יהיה שרת שלי או שרת פאבליק, שכולם יכולים לשחק בו, אני לא יודע איך מיינקראפט עובד כל כך, כי אני רק התחלתי לשחק, פעם ראשונה שלי, דרך אגב, אמרתי את זה בהתחלה. וואלה, כל מי שרוצה לעזור, אחי, יחמו לערוץ, אולי תפעילו את הפעמות, כנסו לערוץ הוואטסאפ, תענו על שאלות סקר או משהו, אחי. היום אני וחבר הולכים לעשות לכם מחבואים בברול סטאר על אדמין בביה לקי בלוק. וואלה, כן, ביה לקי בלוק, זה אחלה משחק, אחי. וואלה, דאביל הוא מגיה. אחלה מגיה שבצ'אט. אוקיי. נראה לי אני די קילחתי את זה, אחי, אני אסיים פה והולך שנייה לבדוק מה עם האזור, לראות אם הוא יתפשר לנו, הוא טוב. אוקיי. נבדוק. וואו, איזה מקום חטיף, אבל זה קצת מפריע לי בעין פה, אז זה. זה שהוא ממש מגולח לו. כמו כך יצא גלח, תת אוקיי, אתה ממש חסל את העץ, ממש לחסל את כל האזורים האלה, כי קצת מפריעים לי בזווית עיני. מציקים לי בזווית עיני, אחי, אני אומר את זה, נכון? זה שגם אפשר לעוף, במקום להגיע למקומות האלה, נגיד, נחכו, נגיד זה גבוה לי, הופה! אף את זה בצ'יל, אחי. נעשה את זה. אוי, אותם. חברים, אני עכשיו הזמנתי מצלמת אקשן, איכות של 4K רצועה, לראש ולחזה, ואני הולך לעשות לכם סרטוני פרקור, סרטוני אקשן, סרטונים מטורפים שאתם תכתבו לי, כן אתם, בערוץ הוואטסאפ, בתגובות, איזה סרטוני אקשן לעשות לכם. ועכשיו מוצר, וואלה, אם אתם רוצים לראות באמת את המוצר, וואלה, כנסו לערוץ הוואטסאפ, ואני אראה אותו איך שהוא יגיע. אם אתם רק רוצים לראות אותו, אבל אם אתם לא נכנסים, אני לא מראה אותו, אחי. אני לא יראה אותו. אז כדאי לכם להיכנס, שווה שם בטירוף, הגרלות כל 50 עובדים בטיקטוק,
ואם מגיעים ל100 עוקבים ביוטיוב, אנחנו עושים 2 הגרלות. אוקיי. אני גם אכתוב את זה בערוץ הוואטסאפ, ששינוי, שאם עולים כל 100 עוקבים ביוטיוב, 2 הגרלות במשחק שאתם תבחרו. אוקיי, זה נראה לי קצת בסדר. הופה, בסדר, לא? הופה, זה קצת מפריע לי. הופה, זה... וואו, רק 3 העצים האלה מפריעים לי קצת. היי, מה אתה עושה? מה אתה עושה? מה אתה עושה? תמות! בוא'נה, כל מי שמתקרב לי לעזור זה הולך למות. מה, אתם גדולים? יאללה, מה אתה עושה? בוא לפה. עבור לשם. לא, מה אתה עושה? אתה רוצה למות? ביי, אחי, ביי. מה אני אעשה? יאללה. גם אתה לא כשר. מגיע לך. איכס, חצוף. וואי, הכי מעצבן. לא. מה? אחי, מה זה היה? למה עשיתי ככה מהר? באתי להיכנס לאינבנטורי ובטעות לחצתי עליו. מה אני רואה? אומייגאד, הרי זה ארז עושה מהירות, אבל אם אני עוצר נגיד, ומפסיק ללחוץ על ה-W, זה כאילו מפסיק המהירות. אבל צריך לראות עוד פעם, וואלה אחי, אחלה משחק. אחי, כל הזמן דברים חדשים. הופה, איזה טוב אני. חברים יקרים, אם אתה רוצה לעזור לשרת הדיסקורד שלי ולערוץ הטיקטוק לגדול, יש קישורים בפרופיל ובערוץ הוואטסאפ. יש קישור לערוץ הוואטסאפ בפרופיל לשרת הדיסקורד, יש קישור בוואטסאפ בפרופיל לשרת הדיסקורד, לערוץ הטיקטוק שלי ולערוץ הוואטסאפ. אם אתם רוצים באמת לעזור, תרשמו, תפעילו את הפעמון בוואטסאפ ובטיקטוק. אני אשמח אם תעקבו. כל 50 עוקבים הגרלה, אני אומר לכם שעוד 6 עוקבים בטיקטוק אנחנו עושים הגרלה, ואנחנו מגיעים לזה למטרה הזאת מחר. היום כאילו, אני יכול לשים את הכסף, היום אני עושה לייב. וואלה, אני כאילו מעלה, אני אציין את הסרטון הזה ביום רביעי, אבל באיזה 11 בלילה. כן, 11:51 בלילה. אני עייף, אבל אני עושה את זה כיפה לי, ואני רוצה שיהיה לכם תוכן לצפות שאתם אוכלים פופקורן או חטיף או משהו. אם אתם מעריכים את זה, אז שימו סאב, תרשמו לערוץ, תפעילו את הפעמון ושימו לב לסרטון, וואלה, דבי. והיום אני גם עושה לייב, כי אני לא חושב שאני עושה לייב, שזה היום יוצא בערך אצלכם, אצלי מחר. הופה, תראו זה יפה, תראו זה יפה. עכשיו מה שאני צריך לעשות, זה כאילו לבוא, להרוג את כל הרצפות הלא תואמות האלה. נגיד אתה. אוקיי. הולי שיט. מה זה גודל או שאני מדמיין? כל יום זה גודל, מה זה? חשבתי שזה ככה. כן, זה גודל, תראו פה. בוא'נה. לא גודל, מה? וואט, היה לכם. צריך לעשות פה עוד פעם גלח. אוקיי, יש פה קוביה שפסתי פה. וואו. תראו שהשתפרתי ליום אחד, הרי התוצאה שהייתה מקודם והתוצאה שעכשיו. וואו, תוצאה מטורפת. אבל יש פה גלח. וואו. אם אתם יכולים להביא טיפ במיינקראפט, אני אשמח. וואו, תכתבו לי בתגובות איזה טיפ אתם יכולים להביא לי, ואיך אני משיג מים דחוף אני צריך להשיג מים פה במשחק. אוקיי. יש לי עוד גלח. איך אני שומר את המשחק גם? שנגיד אם אני חווה את המחשב, איך אני שומר את המשחק? אוקיי, סבבה. הופה.
הופה, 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 היי! וזה גלח מושלם עשיתי פה, רק זה מפריע לי קצת בעין. הופה. וואו, איזה חלק. ולאחר אני אסיים פה, נראה לי את האזור קצת פה. וואו. טוב חברים, זה היה הסרטון להיום. תראו את התוצאות, אם נהניתם, אל תשכחו לשים לייק, סייב, פעמון. תירשמו, תיכנסו לערוץ הבא, תפעילו את הפעמון, תיכנסו לערוץ הטיקטוק, ותגיעו ללייבים, שימו עוקב, ותיכנסו לשרת הדיסקורד שלי, הכל בקישור. יאללה חברים, ביי.